בטור, ולא נראה לי שזה יספיק כדי לעצור את המשחק כרגע. למה צריך לעצור את המשחק שאריס עושה פה סללום מחווה למרדונה? זה מעליב. זה פשוט מעליב. תמיר בלאט בשלב הזה... אריס עכשיו לוקח את זה. וואו. אריס, האוול מסתנן. חוסר תקשורת מוחלט שם בין שני שחקנים. יופי לראות את ההתפתחות של השחקן הזה. ואת הרספקט שהוא מקבל מגודס, פה זה פיק אנד רול קל מדי, ומונרו לא רצה להקריב פה עבירה שלישית, אביבי עוד חגג את השלשה שלו ושם את הקבוצה שלו על 16. אריס, יופי למיילס, פנוי, זהו. אז כשמיילס יהיה פנוי הוא יקלע. אריס, נגמר לו המגרש, יש לו את בורדיון בפינה ובורדיון תופר אותה פסק זמן. ליאו לובין, אירוע די נדיר של פרון, אז אנחנו צריכים פה שלושה שלישית עם החתירה הנהדרת הזאת של פרון. לא יורד להגנה בינתיים. חולון יכולה להעניש, חולון מענישה בקלות עם בורדיון. סי-ג'י הריס, שתי שלשות יש לו, עושה לשתיים, עוד לא ממש. ג'ונסון רוצה שלשה נוספת, ג'ונסון מהפינה באולם הזה. מחצית ושלוש דקות לשחק. אריס, מתקיף את הטבעת, משאיר יופי לג'ונסון. כן, אבל אני לא מבין למה ירושלים, הם רוצים להתקיף את תמיר בלאט. איך אומר, מצליח לכוון ולעצור את ההתקפה של ירושלים. אריס מוצא את ג'ונסון, מגלגל את הכדור הזה פנימה והולך אל הקו, הפועל חולון. ואריס, אם זה מגין, יש את השחקנים שחותכים, אם זה ווקמל וג'ונסון. אנחנו ב-12-9 לזכותה של הפועל חולון. אריס עם השלשה שלו, וגם זה יש לו תפקידים הגנתיים, ופה הוא הולך מתחת לחסימה. תסתכל, אתה רואה? החצי צעד הזה מתחת לחסימה, זה האיחור שלו בשלשה. אריס עובר את ידי ברטולומיאו עד הטבעת, יש לו נקודות, וגם עבירה. זו תוצאה מיועבית, אבל כשהקבוצה הם ממול עם ארבעה פאולים קבוצתיים, אז זה כמובן האות. הולך איזה אינג'ניר כדורסל. אני לא בטוח שבתקופה המטורפת שלו בישראל, המוצלחת, עם התארים, עם הקריזמה, עם הסיפור והבת, אנשים הבינו מספיק. הולך כל הדרך, סי-ג'י הריס מוציא את זה לקריס ג'ונסון לשלשה, זה נכנס. קריס ג'ונסון מוכיח, אומנם ידענו. הריס מחפש, מוצא את דזהו, דזהו הפעם מוותר על השלשה, נכנס פנימה, מוציא. תראו את הנעת הכדור הזאת של הפועל חולון, שמסתיימת בשלשה של סי-ג'י הריס. נתקע, מקבל בחזרה ממיילס. הריס, חתיכת טווח הוא לוקח כאן, מנסה גם לדוג עבירה לשלוש. פעם אחרונה שאתה ואני הייתנו כאן, חולון עמדה על הסף של שבירת סי היסטורי לזרקות בקריאות לשלוש, כאן על הפרצוף של אידור מסתר. הריס. מבין זריקה מטווח לא אופייני, ותופר אותה. ראינו את היציאה של חולון, התקופה מתפרצת, לא הייתה יציאה למתפרץ, כולם הולכים הולכים. לא רציתי להרוס. איפית את המציאות. ווקמן, לטבעת, יפה. אסיסט, מספר. עוד כדור חוזר בהתקפה של הסגולים. אריס, קטנה לווקמן שמניע את הכל. שלוש התקפות, שלושה כדורים חוזרים בהתקפה לכל. אריס, שתי שניות, שנייה לזרוק לשתיים, והכדור חוזר. ופה ההקפצה הזאת של הריס את בנדר. איזו טעות בהגנה של מכבי תל אביב, חוסר תיאור. וזהו, מגיע לחסימה. אריס משתמש בה בשביל לקחת את שמחון עד הטבעת, ולגלגל את הכדור הזה עם הלוח בדרך לקו העונשין. כי בצורה הזאת פאול מי. מה עושה מגי? מקודם קנה שלושה, עכשיו באה מסירה. אין זמן, צריך לזרוק, אבל יש את ווילי ווקמן בדיוק בזמן. איזה כדורסל של חולון. נהדר. תקום טיירוס מגי. מגי עם 14 נקודות. איזה יופי. ממש לפני 3 דקות היה פה 12 הבדל. הנה 22 כבר. ג'ונסון. אמרתי עליי זה ג'ונסון? קורה. פניני בינתיים. הריס משגר והריס פוגע. בח יפה.
הריס, רביץ מסתדר איתו בינתיים, מסתדר איתו גם עכשיו, פניני לשלשה חופשית ומאושרת. זריקה קשה, הריס בשלושה על שניים נותן את זה לבורדיון, מקבל בחזרה, חושב על השלשה, מעדיף חדירה על מילר שעושה עבירה עם הנקודות של סי-ג'י הריס. והסל הזה מוריד את שתי הקבוצות לפסק זמן של ברד גרינברג. 80-75 לאורחים. מיילס נותן כדור, וילי וורקמן שוב מוציא, הריס עם ניבו, איזה יופי של מסירה, פניני שיצא בקריס ג'ונס הפסיבי שנכנס. אגב זו הרחקה שנייה לדורסי, העונה מוסקלון הוא אורי סביר, והוא הורחק גם בחצי גמר גבי הווינסר. פניני מנסה והנה פניני גם תופר, שתה שם. הריס, יופי, הנה את זה אפילו דזה הוא לא יכול להחליט. בוא נראה אם זה מה שקורה. יש לו את הריס לשתיים מהפינה, ויש לו נקודות. איזה טיימאוט גאוני. וקיק-אוט, ולמסור את הכדור למישהו. הריס עכשיו, לא חושב פעמיים, תופר את השלשה. אתה מבין את ההבדל. עכשיו הריס, שניים קופצים עליו. נותן את זה לג'ונסון, כדור נפלא. אז מאיפה עדיף? קריס ג'ונסון פה מחלץ את הריס, הריס מחפש את אופטית המסירה, המסירה תגיע דרך החיתוף של קריס ג'ונסון, ונזכיר, אמרתי מקודם בטעות, הנה העבירה חמישית של הגדה. גם תקף את ריבונד התקפה, גם עכשיו חטף את הכדור, ברח מהגג של ג'ונסון. הריס לבורדיון מהפינה, בורדיון עם שלושה שנייה. בורדיון. הנה, וקטור גדול של סי-ג'י הריס, שחצי מטבע עזר. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל,